האורחת הבאה שלנו היא כרמית פדן, נמצאת באולפן בתל אביב. שלום שלום, שבת שלום. שבת שלום. היי. אנחנו מדברים היי. קצת על מנהיגות, מפקדים, צבא והרשתות החברתיות, נכון? נכון. אוקיי, אז בוא נתחיל עם תיאור הנושא, בסדר? למה קשה ולמה משתנה משהו בעניין של המנהיג הצבאי כאשר קיימות רשתות חברתיות כמו שהן קיימות היום? אין כבר סודי ביותר, נכון? זה כאילו... לא, דווקא הצבא כן משתדל לשמור על הסודי ביותר, ובעיקר ההתייחסות למדיה החברתית ובכלל הרשתות החברתיות בתוך הצבא היא התייחסות מתוך הפריזמה הביטחונית. לרוב הצבא מנסה לבסט או אפילו למנוע חדירה של הרשתות לתוך הצבא, פשוט מתוך עניין של ביטחון שדה. כן. כדי שמידע הצבאי מסווג לא ידלוף החוצה, וגם הצבא מודאג גם מהמימד התדמיתי. לא, אבל אנשים חיים באופן... מן האופן שבו הוא יתפס גם בתוך החברה הישראלית פנימה, אבל כמובן גם בחוץ. אבל אנשים חיים באופן עצמאי, הרי בסופו של דבר ברשתות. אתה מפקד מפקד, אבל יש לך עדיין דף פייסבוק, ושם אתה עצמך, ואתה מדבר ואתה אומר, ופה השאלה, איך פה, בתוך זה משתלבים היום מנהיגים ומפקדים בצה"ל? הסיפור של הרשתות החברתיות והאופן שבו הוא נכנס לצבא, יש איזשהו ניסיון לנהל אותו. העניין הוא שפיקוד הוא נבנה באופן בלתי אמצעי. מפקדים צריכים לטפח את היחסים שלהם עם הפקודים. הם צריכים לטעת אמון בלב הפקודים שלהם, לבנות יחידה מלוכדת, לבנות הזדהות של הפקודים עם המפקד, והם לא יכולים לעשות את זה באופן אמצעי. הם לא יכולים שהרשת או הפייסבוק או הוואטסאפ יתווך בינם לבין הפקודים. כדי ליצור לכידה מיוחדת ומלוכדת, הם צריכים הזדהות. כי זה מקרב מדי, הסוג הזה של קשר דרך רשת חברתית? זה העניין, הדיסטנס הולך לאיבוד. ברגע שיש איזשהו אמצעי שתוקע טריז בין המפקד לבין הפקוד שלו, אז המפקד בעצם לא יכול לטעת את אותו אמון בלב הפקודים שלו. לא יכול ליצור הזדהות של הפקודים איתו, ולכן זה מקשה עליו ליצור יחידה מלוכדת שצועדת קדימה ויכולה להגשים את המשימות שלו. אבל בצבא זה גם המון המון סמכות, זאת אומרת, המון המון כאילו... כל העניין הזה, פתאום אתה תמצא את המפקד שלך, עושה לך לייקים ומגיב לך ברשת, ואז אתה אמור לעשות לו מסדר או משהו כזה, זה קצת לא מסתדר ביחד, נכון? זה נכון מאוד מה שאת אומרת. בעצם יש כאן איזשהו פער בין העולם שממנו מגיעים המתגייסים, החיילים והמפקדים הצעירים, שהם מגיעים מתוך עולם רשתי, שמתנהל בצורה רוחבית, עולם שבו קיים מידע רב ערוצי, שמתנהל כל הזמן במהירות, והם נכנסים לתוך עולם אחר, עולם ארגוני אחר שמנוהל באופן היררכי וסמכותי. אז נכון, יש כאן פער, אבל העניין הוא, וזה עיקר העיקרים, הוא האופן שבו הצבא יכול, כן, לא להתעלם מקיומה של המדיה החברתית והרשתות החברתיות, ולרתום אותה ככלי פיקודי כדי לטייב את מערכת היחסים בינו לבין הפקודים שלו. אבל זה צריך מגבלות מאוד מאוד ברורות, ואת יודעת, זה קשה מאוד לשלוט על זה, כי מה, תעקוב אחרי כל החיילים, תראה בדיוק מה הם כותבים, איפה הם מתייגים, מתי הם העלו את זה, איך הם העלו את זה. זה קצת בעייתי, לא? תני לי דוגמה לדרך שבה הצבא יכול להשתמש בפייסבוק, למשל. קודם כל אני יכולה להגיד שצהל כן משתמש ברשתות החברתיות, והוא עושה את זה בעיקר בממשק שלו, של צהל כארגון, עם העולם האזרחי. זאת אומרת, כשצהל מתנהל מול העולם האזרחי, אז הוא כן משתמש ברשתות. לדוגמה, אפשר לראות, יש קבוצת פייסבוק של גולני, שקוראים לה גולנצ'יקון. יש קבוצת פייסבוק נוספת של עולם המילואים. וכאן אפשר לראות איך צהל באמת עושה שימוש ברשתות החברתיות, בפייסבוק לדוגמה, כדי לקדם את הערכים שלאורם פועל הצבא, כדי לעודד את התדמית הצבאית בקרב מתגייסים חדשים ובקרב מתגייסים קיימים. אני אגיד לך איפה הבעיה בזה. הבעיה שהצרכנים של הדבר הזה מיד מבינים שלא מדובר בפייסבוק פייסבוק, אלא שזה מין סוג של, איך נקרא לזה, איזושהי העברת מסרים שרוצה הצבא להעביר דרך הרשת, אבל זה לא הפייסבוק הקלאסי כמו שכולנו מכירים. באופן אישי, אני כן עוקבת אחרי הגולנצ'יקון בגלל מחקר הדוקטורט שלי, ואני יכולה להגיד לך שהעמוד הפייסבוק של גולנצ'יקון זוכה להרבה מאוד התעניינות ולייקים, הרבה מאוד באז סביב הדבר הזה, כי זה כן נתפס משהו שהוא עוד כלי פיקודי כדי
לטפח את ההווי היחידתי של היחידה הספציפית הזו, וזה קיים גם ביחידות אחרות. כמה ביקורת אגב עוברת בתוך המערכת הזאת? מי הפיקודים למפקדים? אם עוברת בכלל? אתה מתכוון לביסות? אני לא יודע, מישהו רוצה ככה, כן, מישהו רוצה קצת להתלונן על המפקד, להגיד מילה כזאת, למילה אחרת, והוא יעביר אותה דרך המקומות האלה. חייב להיות שמה איזשהו סינון, לא? יש כמובן סינון, וצהל לא מאפשר לדברים כאלה להתרחש. בדרך כלל מה שהצבא עושה הוא משתמש ברשתות החברתיות כפלטפורמה לקדם את הערכים שהוא מאמין בהם, אבל הוא לא מאפשר לפייסבוק או לכלל המדיה החברתית להפוך לאיזושהי ערוץ של תלונות וטרוניות אל המפקדים. כן, אבל אם זה לא יקרה על ידי, אם זה לא יקרה על ידי החיילים, הרי זה יקרה על ידי אותן עמותות של זכויות אדם, חלקם לכאורה זכויות אדם, שבאמת מציפות את האינטרנט בשלל סרטונים כאלה ואחרים, וזאת אומרת שגם שם אתה רואה חיילים ואתה רואה הכל, ובאיזשהו מקום הצבא כן חשוף לדברים מחוץ לצבא, שחושף אותו. ולכן בעצם עיקר העיקרים של הצבא הוא באמת לבסט את הכלי הזה, שמצד אחד כן לשמור על מה שקראתי קודם לכן, הפריזמה הביטחונית, ולשמור אין על הנושא של ביטחון השדה ואין על נושא של התדמית של צהל, ומצד שני כן לטפח את הכלי הזה כאיזשהו כלי נוסף בטיפוח מערכת היחסים בין מפקדים לפקודים, כדי לא להתעלם ממנו, כדי בעצם לא להתנקר לתוך עולם התוכן שממנו באים המתגייסים. אז אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה לכם. ושבת שלום.